עשית כושר? כן, קצת. מה המחבלים אמרו שאת עשית כושר? אמרו לי בראבו, שזה חשוב מאוד שאני עושה את זה. הם הצטרפו כאילו? הם גם עשו כושר? לא. אבל כן היו הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. ובגלל שהגם כל הזמן עושה כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם, הצעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת. למה מגבת? כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. אישה היא מלכה. היו עושים לי שיחות איך לשמור על אגם. הסברנו להם שגם אצלנו לפעמים כן יש... כל הזמן הם שמעו רדיו, אבל שאלנו אותם, אפשר להביא לנו בעברית. אז נשאל, מה יכולים? ואמרו כן. לאופיר, יוסי ועמית ברור שנפתחה מלחמה, והם מרגישים זאת היטב. זה היה מלא בומים קרובים, הרגיש שזה הולך לפגוע בבניין, ממש, כאילו זה היה מפחיד. כשהיו הפצצות הבנתם שזה צה"ל? כאילו הבנתם שיש מלחמה? כן, שיש הבדל בין ההפצצות של צה"ל ושלהם. כי של צה"ל הכל רועד, ושלהם רק שומעים בום, ואין כלום כאילו. בגלל זה כל יום שעובר חייב להחזיר אותם כי... שמע סהר גם את ההפצצות של צה"ל. לא היה אור יום, לא היה תחושת זמן. שמעתי את כל הפיצוצים של ישראל, פיצוצים מאוד גדולים, והיה המון פעמים שאמרתי לעצמי, בסוף אני ימות מהטילים של ישראל ולא מהחמאס. ואז יום אחד אנחנו מפגזים, והבית, זה כמו דופלקס כזה, הבית הצמוד מופגז, וחצי קיר, חלונות, הכל נשבר עלינו, ומבינים שצריך להבריח אותנו משם. אנחנו בלחץ, רועדים, משקשקים, והכל זכוכיות, ונכנסו לזכוכיות לראש. העבירו אותנו דרך האמבולנס, כשדוד מוסווה כגופה. זה לראות את החבלה הנפשית, וזה לא יאמן, היא אומרת את זה כל כך פשוט. זה באמת, זה דיון כאילו אנחנו יושבי האולפנים מלרלרים על שאלת מה העסקה הבאה או כמה ניתן, מה ניתן? זאת שאלה של חיים לעומת מות ערכי המוסר שלנו. המדינה לא תוכל להתקיים ככה. זה פשוט, זה באמת, זה לא פשטני, זה פשוט. והקושי הגדול הוא שבאותו רגע היה לי ברור שהחובה של המדינה שלנו זה להחזיר את איתי. אבל מאז אני נלחמת על זה, כי זה פתאום לא לגמרי ברור. אני כן אומרת שטיפה נשמתי לרווחה פה בפאנל שהרגשתי שהקולות הם קולות כאלו. אבל אני חייבת להגיד שזה לא תמיד מרגיש שזה הדבר שבראש סדרי העדיפויות.